élevée. האוכל פה אפילו יותר טעים ממה שהמקום יפה. באמת, זה... עזבי אוכל, אני... אני עוד לא קולט שאנחנו אשכרה בצרפת. אשכרה? אפילו אני יודע שזו מילה ישן. שאני אבין, עכשיו את מלמדת אותי עברית? לא, אבל הערב אתה אורח שלי. בעיר שלי, בבית שלי, אז... אוי, פוטט. לא כבר, שכחתי שאת כוכבת פה. כמו אתה בישראל. תקשיבי, מישל, אני לא יודע כל כך מה להגיד. תודה רבה שהזמנת אותי. שטויות, אה? זה הכל בזכות אח שלך. המדהים הזאת, זה... אחותי? אוי, בטל. בזכות שלה אני יודעת שאתה חובב בנות, ואולי אפילו יש סיכוי שאתה חובב אותי, אז החלטתי לעשות את זה דוגרי. אז. תודה לך, מטל גדו. סלו. סלו. דודו, תקשיב, זאת אני. כולם נסים להרגיע אותי, להגיד לי ששכחת את הטלפון שלך איפשהו, או שהוא סתם על שקט. אני לא יודעת אם אתה לא עונה לי בגלל הריב שלנו, או מה קורה איתך, אבל בבקשה, רק תתקשר אליי, תגיד לי שאתה בסדר. אני דואגת. ואני אוהבת אותך.